שלום לכם, ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם, שוב גם יגאל סמטוי. איתם מלא. והיום אנחנו מביאים לכם את הסט הכי מבוקש לדעתי כרגע בתחום הבייבלד של עונת ה-BU. חברים, אז אנחנו מדברים פה על משהו מאוד מאוד מגניב, הקינג הליוס וה... סופר אייפירים. חוזרים, והשמות שלהם אפילו לא השתנו, הם פשוט הוסיפו להם MR2, אוקיי? ובנוסף אנחנו מקבלים פה את הפרפקט בלי אלים, אני לא טועה. ישר פרפקט? אני צריך לבדוק, אנחנו תכף נקרא מאחורה או אס... נראה, אוקיי? עכשיו, הם נראים שונה, קינג הליוס וה... סופר אפירנס. אוקיי, הם נראים קצת שונה מהגרסה הקודמת, למרות שהשם שלהם לא השתנה, הם הגיעו עם חלקים חדשים, חברים, ואפשר לקמבן ביניהם בשביל לייצר בליידים מאוד מאוד מיוחדים. ואני חייב להגיד, הצ'יפים נראים כאילו ממש תאומים. הם תאומים, זה בדיוק הרעיון, הצ'יפים נראים אותו דבר, וזה לא סתם. חברים, עכשיו, מה עוד רציתי, מה זה מזכיר לך איתה החלוקה הזאת? את ההורים של איזה... של וולד? ארטימוס, ארטימס ו... אני לא יודע. אוקיי, אני כזה היה כל כך מזמן. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להוציא את האריזה, מהדברים מהאריזה, כי קודם כל זה גם מגיע לנו עם משגר מיוחד. כן, זה מגיע עם משגר? כן, אז זה הבליאל, זה ההליוס, והשלישית היי? סופר אייפירן. צדק. אוקיי, וזה... וואו, וואו, וואו. לא רוצה להשתחרר, מי זה אריזה כזאת שלא רוצה לשחרר את מה שהיא שומרת אליי? זה דרייבר חדש, נכון? דרייבר כנראה שכן. שנייה, אנחנו נדבר על זה. מה יש בצד? הקופסה הזאת צריך לפתוח אותה משני הצדדים, היא מחולקת בפנים. אוקיי, והנה ה... וואו, המזכיר שלנו, הוא גם מגיע מפורק לחלוטין. מפורק לחלוטין, זה חדש. כן, טוב, זהו, סיימנו עם הקופסה, זה הזמן לדבר על הדברים המגניבים שיש לנו כאן. אוקיי, אני רוצה לדבר על המשגר קודם. בסדר, בואו נקריא את הדברים. ראיתם את המדבקות? איזה יופי ומגניבות. כמה, וואו, אבל יפה. יפה. אז בואו רק נוציא, אני, את האמת, לא עבדתי הפעם עם משגר כזה. תראו, אנחנו מכירים את המשגרי הקאסטום האלה, נכון? אני רוצה לשים ליד את המשגר שאני משתמש בו, שזה הפאוור, אוקיי? שתכלס, כפי שאתם רואים, בואו רגע, נוריד את החלקים שלו. אוקיי, גם אותו אנחנו נפרק. תכלס, אתם רואים אותו דבר עד הנקודה. שני המשגרים כבר. לא, לא, זה שלי, זה שלי. אוקיי, אז הנה הפאוור, וגם זה פאוור. אוקיי? אז שניהם פאוור. זה קשור כבר כנראה גלגלי השיניים. אבל אם תסתכלו על החלק הזה, אוקיי? של ה... לא יודע, גלגלת הסיבוב או איך שלא נקרא לזה, של הפאוור הרגיל שלי, ככה היא נראית. אוקיי? אין פה שום דבר מיוחד. אוקיי? אבל אם תסתכלו על הגלגלת החדשה, קודם כל שימו לב שהיא יותר יותר עבה. אוקיי? בואו נהפוך את זה בצורה כזאת. ולמה? כי זה, יש לזה גם מיסב. אז הדבר הזה אמור להסתובב הרבה יותר חלק מאשר הדבר הזה. בואו רגע נשווה. לעומת זה. אתם רואים את ההבדל? זה מסתובב הרבה יותר טוב. עכשיו יש שמועה שיש פה קבל עוד יותר ארוך, שזה טוב לאנשים כמוני שהם מאוד מאוד חזקים. בואו נסגור את זה, אוי, התפרק לי, זה מרגיש לי טיפה מוזר, כן, כי הוא הרבה יותר ארוך, אוקיי? ובואו נמדוד את האורך של הכבלים, תמשוך את שניהם, אוקיי? אני, רגע, רגע, תחזיק אותם באמצע הזירה, ואני אתחיל למשוך את אלה. אכן, אופה. יש לנו תוספת של עוד איזה 4-5 סנטימטר. זה שיראו את ההבדל? לא, לא, זה בסדר, 4-5 סנטימטר, אז יש לי עוד יותר... תאוצה לתת, וואו, זה הולך להיות המשגר החדש שלי, והוא גם מזכיר לי ספיידרמן. שוב, צבעים כאלה חזקים. צריך להיות איתו עם הבייבליד הספיידרמן. בדיוק. טוב, אז עכשיו אנחנו נדבר קודם כל על הבליאל. בעצם מה שאנחנו מקבלים פה זה, וואו, זה צ'יפ חדש, אוקיי? זה צ'יפ חדש, בוא רגע נוציא את כל הדברים האלה. אל תפרק. ייי.
אז נתחיל מהבליעל, אוקיי? הבליעל הזה שונה, זה גרסה השלישית שלו כבר, הוא בהחלט שונה מבליעל השני, ומהראשון, obviously, אוקיי? התוספת המגניבה שיש פה זה בעצם, מעבר לצורה שהיא יותר פרונטלית ולא מהצד, יש פה לוק נגד הניפוצים, אז הדבר הזה עוד יותר קשה לנפץ, כן, זה נורא נורא מגניב, אוקיי? BU-Lock זה נקרא הגימיק הזה, של ה-Overdrive System, חברים, שזה קטע מגניב. עכשיו, דיוויין, אוקיי? דיוויין אנחנו מכירים, זה בעצם, שימו לב שכל הבליאלים הם סוג של משולש כזה, אוקיי? זה משהו שאנחנו גם מכירים. אומרים שיש פה גימיק של מתכות פה, שאנחנו מכירים כבר, אוקיי? הקטע מגניב, אוקיי? זה מגדיל... את הכנפיים שלו כתוב פה, כי יש פה פירוט מאוד יפה, שהוא כאילו נולד כשילוב של Diamond Amide, Devil Dangerous, אוקיי? והוא מתאים לכל מיני גיר של Evolutions, אוקיי? וגם הוא מגיע עם גיר חדש, שזה קטע מאוד יפה. אז אנחנו קיבלנו פה H גיר, חברים, אוקיי? שזה מגיע לנו בעצם שני חלקים הפעם, ה-H גיר זה משני חלקים. יש לנו גם את המתכת, אוקיי? שאת זה אנחנו כבר יכולים לשים, אוקיי? שאנחנו פחות... יצא לנו להתעקע בזה, לא מכירים את זה בכלל, אוקיי? ורגע בואו נשים את הבליעל שלנו. אל תשכח את השדרוג, לא? רגע, כן, זה שמים מלמעלה, תנה לי לנעול את זה, אוקיי? תכף אנחנו נשים את זה אפילו בסוף, כן? כי אני רוצה לתת לזה את המשקל שראוי לדבר הזה. עוד משהו שכדאי לדבר עליו, טוב, זה די ברור לנו ומוכר. זה הנקסוס, אוקיי? יצא לנו לראות אותו לא מעט, אבל הדרייבר הזה, יש עליו סיפור מעניין. זה דרייבר שבזמנו יצא אך ורק באיזושהי תחרות, ואי אפשר היה להשיג אותו בשום דרך אחרת. המחירים שלו הגיעו למאות דולרים, אוקיי? וזה נקרא דריפט, ולמה? קודם כל הוא סופר דופר סיבולטי, הוא מסתובב, הוא אפילו קצת רוקד פה, אוקיי? החלק האדום, זה לא יצא, זה מיוחד, כדי שהוא יוכל לעשות מן דריפטים קצת, אוקיי? זה קטע מגניב. אוקיי, אז זה נקרא Bearing Drift, אז זה אומר שיש לו, אם זה Bearing, אז יש לו גם מיסב. מיסב זה הדבר המתכתי הזה, כמו שהיה לנו גם כמו בספינר, אוקיי? יש שם מיסבים כאלה, ממתכת, שזה בעצם שתי טבעות ויש כדורים בפנים, כן, וזה נותן לזה להסתובב בצורה מאוד חלקה. אז יש פה כזה? או טוענים, אני לא יודע, אז כנראה כן, כנראה שכן, יש פה, אני רואה איזושהי מתכת בפנים. זה דש? לא, זה לא דש, זה פשוט, כאילו... בגלל שזה כל כך קשה להשיג אותו, אני חושב שיש אנשים שיקנו אותו רק כל הסיפור הזה מלכתחילה כבר רק בשביל להשיג את החלק הזה בלבד, ה-Bearing Drift. ויש לנו את כמובן את החלק למעלה, שזה חלק מה-H Gear, שזה החלק השקוף הזה, הוא גם תואם קודם את... נשקול מהסיפור אותו לא, אני רוצה איתו, כי כאילו זה חלק מהעניין לדעתי ולפתור גם את הנעילות ואז אתם נועלים את זה אין לזה לאן לברוח. תראו איזה יופי, אני חושב שהדבר הזה מתלבש פה מצוין. היה גם יכול להיות מגניב אם אנחנו כבר שמים את המדבקות, אבל אנחנו עושים את זה אחר כך, שיהיה לי זמן להדביק את זה עם פינצטה בצורה מסודרת. אז הנה הבייבלייד שלנו. וואו, הושלם. וואו, מרגיש סיבולתי. ובואו נשקול אותו. אני מרגיש 68 איש עד 70 גרם. מה אתה אומר? 75. יאללה, אני חושב שהוא יותר קל. 73.7, אוקיי, אתה היית קרוב ממני בכל מקרה. כמה אתה אמרת? אני אמרת 68 איש, עד 70. אוקיי, אז עכשיו, מי אנחנו נשים נגדו? כמובן נשים את הבליעל הרגיל. עכשיו, מה שאני רוצה לפני הכל, זה רגע להגיש אם יש הבדל בין המשגרים. אוקיי, אז זה הבליעל הקודם שלנו. אוקיי, אני משגר אותו פעם אחת עם המשגר הרגיל של הפאור 3-2-1. נגיד אותה. אוקיי, עכשיו בואו נראה אם אני ארגיש איזושהי הבדל. וואו, זה ממש כואב. אם אני ארגיש הבדל כשאני אשגר במשגר הזה, שהוא גם עם כבל יותר ארוך, אוקיי? וגם עם מיסב. וואו, תראו איזה ארוך. 3, 2, 1. וואו, אני מרגיש הבדל מטורף בגלל האורך של החוט. רגע, חכה, בוא נראה. וואו, אני לא יכול לעצור את זה, זה מה שאני אגיד לכם. זה ממש כואב, למה? מה הם עשו פה? שדלוגים. טוב, יאללה, קח את ה... בליעל שלך נגיד בליעל שלי, זה ממש כואב, שימו לב לאדום הזה על האצבע. וואו, כן כן, זה ממש כאן, הוא כמו, זה מרגיש כמו הקיצה כזאת, אבל עכשיו אני משגיע ממש טוב לי. 3, 2, 1.
התוספת הזאת היא ממש טובה לי. וואו, פירקת אותי. טובה לי, טובה טוב, מה זה משנה? כאילו, אני מדבר על המשגר. טוב, אני עם הפרפקט. תראה, הוא כבד. אבל אני אגיד לך מה, אם אנחנו נתחיל עכשיו לקחת את כל החלקים ולהרכיב עליו, יש פה כמו מלא תוספות, אוקיי? יש לו מלא תוספות עליו. אז אם אני אשים את התוספות האלה, אני אהיה גם כבד. אז כאילו, זה לא לגמרי פחות, אבל בדיקה זה בדיקה, והוא הפסיד. אבל זה עדיין נורא נחמד, הדרייבר הזה מאוד מאוד סיבולתי. ויופי. הגיע הזמן. טוב, ועכשיו בואו נדבר על הקינג הליוס וסופר היפריאן. אוקיי, אז סופר היפריאן, יאללה. נתחיל מימין. וואו. אנחנו את האמת צריכים לקחת את שניהם אחד מול השני. כן, ואז גם נשלב ונעשה גומי נגד ברזל. אנחנו נראה את זה, אבל אני רוצה קודם כל רק לפתוח. וואו, איזה דרייבר מגניב. אוקיי, זה האדום הוא יהיה בצד הזה, ואת הכחול של הקינג. תיזהר שהם לא יתרגמו משהו. לא, הם לא. יהיה קשה, רק הדיסק זה הדבר היחיד שאפשר להתבלבל, אבל פה זה עגול ופה זה מתומן כזה, אוקטגון. זה יהיה קל. אוקיי, אז בואו נסתכל רגע על ההיפריאן וההליוס, אוקיי? אז יש לנו בעצם את אותו הצ'יפ בדיוק, רק הפוך, כי אחד מהם הוא ימני ואחד מהם הוא שמאלי, אבל ממש נראה טוב, אוקיי? וגם בעצם שכבת האנרגיה שלהם דומה, אבל הם לא זאת, אוקיי? אז מצד אחד יש לנו את הקינג, אוקיי? אבל זה קינג MR, אוקיי? לא סתם זה נקרא MR, אוקיי? ותכף נדבר גם על הגימיק, אני רוצה לראות לכם את זה ככה. אז יש לזה חלק גומי, ויש לזה חלק מתכת. שימו לב, יש לזה משמעות מאוד גדולה אחר כך, אוקיי? אז זה מהבחינה הזאת, וזה הימני, שגם לו יש חלק גומי וחלק מתכת. שימו לב, הדיסקים לא זהים, אבל הם מאוד מאוד דומים, אוקיי? אז זה מהבחינה הזאת. עכשיו, בואו נדבר רגע על על הדיסקים שהם קיבלו. סופר היפריאן קיבל את טייפרד, אוקיי? הוא עגול, אוקיי? כפי שאתם יכולים לראות עם בליטות. את האמת, הוא פחות כבד ממה שהוא נראה. אוקיי? הוא נראה מצד אחד ארוך וזה, אבל הוא די דק בפנים. והליוס קיבל בעצם את גיגה, שהוא הרבה יותר כבד, והוא יותר אוקטגון. ובואו נדבר על שני הדרייברים החדשים שקיבלנו פה, שגם לזה יש מה להגיד. אז יש לנו פה אקספלוז'ן, שזה האדום. וזיר, אוקיי? שזה הכחול. עכשיו, שניהם, גם יש ביניהם סוג של דמיון, בגלל שיש שם חלק צהוב שזה גומי מאוד קשיח, אוקיי? מה שהופך, יהיה הרבה חיכוך עם הזירה, ולשניהם יש חלק שמסתובב חופשי כזה, כאשר להיפריאן יש מהם כוכב עם ארבע קוצים, נקרא לזה ככה, ולהליוס יש שניים. אוקיי? אז כל אחד במיוחד, ההליוס, אני רואה שהוא, וואי, אני רוצה להבין אם הוא שטוח או לא, הוא די שטוח, אז הוא יהיה התקפי, וזה כוכב, וזה יהיה סופר דופר התקפי. התקפי מזכיר לי קצת את דיסטרוי, כי גם לו יש חלק מסתובב, וגם את הכוכב הזה. טוב, בואו נרכיב אותם. אוקיי? רוצה להרכיב אותם? בטח, אתה ממילא צריך להתכונן, אתה תהיה איתו, כי אני פחות אוהב להיות שמאלי. אוקיי? שמאלי תמיד מנצח. לא יודע, you are red or you are dead. If you didn't notice, I'm the red. אוקיי, אני לא חושב שהוא ממש סופר כבד שלי, אני חושב שהוא באזור עדיין מתחת ל-70 גרם. אני אבדוק, ואתה בינתיים תאריך את שלך. אני לא יכול להרכיב אותה קודם. אז בואו נראה. שלי 72.1, ממש קרוב לבלט הקודם. ושלך כמה שוקל? רגע, תן. או, די כבד, 5 לפחות לדעתי. 5? מאיפה הבאת? למה מאיפה הבאתי? כי זה 72 וזה מרגיש לי יותר כבד. אוקיי, טוב. אז יאללה, שים את המשגר שלך על שמאל ולד דו דיס. מי אתם חושבים שינצח? תרשמו בתגובות למטה. אין לי מושג תאמת למי יש פליקים יותר טובים פה. נראה לי לי, לא? I don't know. לי ממש היה קשה. 3, 2, 1. תגלגל אותם. היה מגע. עזבת החוצה? איך עשית את הקפיצה הזאת? הלוואי. זה מה שקרה, אני אראה את זה בהילוך הייתי. שווה חוזר. יאללה, בוא, אני יש לי שני קליקים, את האמת.
אז 1-0 להיפריון. יש 0 קליקות. 3, 2, 1. משגר אותה. וואו, איזה משגר מטורף. הכוח שגור שלי הזוי פשוט, אבל הנה, תפסת את האמצע. כן. ובזבחתי את רוב האנרגיה שלי. אני ממש לא במצב טוב כרגע לדעתי. בואו נראה. אל תיגע בי, אל תיגע בי ולך. יאללה, אני עדיין שגרתי מאוד חזק, אנחנו די משווים כוחות עכשיו, אתה יודע. אז זה יהיה ממש על הקסקס, עיניים על הבלידים. ניצחתי לגמרי. לגמרי ניצחת, ולמרות שאני מופתע, כי אני הרבה יותר עגול ממך למטה. שים לב, אמנם אני התקפי, אבל חשבתי שכשאני פול זה יאפשר לי... לא, אבל בגלל להבים האלה קצת קשה. אני חייב להעיף אותך מהזירה, בקיצור. כמה יש לך קליקים? אפס. גם לי. 3, 2, 1. וואו, איך הוא מעיף את הזירה המטורף הזה. טוב, אז ההיפריאן ניצח. לא נורא לעצור אותו. אבל פה לא סיימנו את הסקירה הזאת, כי יש עוד משהו שאנחנו רוצים לספר לכם עליו. עדיין אפשר לעשות עכשיו את המוטציות. פתח את שלך. זה בצע, ההפך מוריד. כן, עכשיו תוציא מבפנים את כל החלקים. שים את זה בצד, כדי שלא נתבלבל מה של מי. והנה, חכו רגע, תסתכלו על שכבת האנרגיה, אוקיי? היא מתפרקת לשתיים. אוקיי, אוקיי. לא, שבר. וזה interchangeable. מה זה אומר? אני יכול לקחת עכשיו את המתכת של איתי. ואני יכול לקחת את הגומי של אבא. בדיוק, ואני יכול לייצר עכשיו שכבת אנרגיה מתכת לחלוטין. ושכבת אנרגיה גומי לחלוטין. אני רוצה עכשיו לבדוק אם יש הבדלים במשקל, אוקיי? משקל. כן. עכשיו, אני מצפה ששלי יותר כבד. אשים את הגומי קודם. לא, הגומי גם כבד, כי יש הרבה גומי. כן, אבל זה לא מתכת. 15.6 לעומת 15.8. אז זה טיפה יותר כבד, אבל אנחנו לא רואים פה איזשהו שינוי משמעותי. אבל עכשיו, אני עדיין יכול להרכיב את הבייבלד בחזרה. אני באתי לשגר אותו ככה. יהיה לך קשה, אין ספק. זה קשה, וזה מעורבב עכשיו. אוקיי? עכשיו, מה קורה? השם משתנה. אז עכשיו אני ואיתי גם על הדרך התחלפנו בבליידים, אז אני בעצם קינג הליוס, אוקיי? ואתה סופר היפריון, אבל, אני קינג הליוס מטל, נכון? אני קינג הליוס מטל, ואתה? סופר היפריון. רובר. גומי, בדיוק. אז רגע, אני צריך להקים כיוון אצלי. 3, 2, 1. תגלגל אותה. אני חייב להעיף אותך כי אחרת אין לי סיכוי. יופי. זהו. הלך הסיכוי. אתה פחות סופג את המכות, כי יש לך גומי, לא? אני לא חושב שזה ממש הגומי הזה קיצוני, רק עם מכה מלמעלה. עוד פעם אנחנו שווים, וכפי שלמדנו, למטה, תלת. 3, 2, 1. תגלגל אותה. אם הצלחתי להסתובב כמוך על הרצפה, זה חדשות טובות. וזה כי אני מתכת או שאני פלאז? מי אני? אתה עם הגומי. אני עם הגומי, אז אתה אמור להסתובב יותר טוב, אתה יותר כבד. זה לא זה בלגן של צבעים, זה כן, אחד אחד. יופי, עכשיו יש הזדמנות להעיף אותך מהזירה. איזה שחיקה מטורפת אני רואה על הגומי. תהפוך את זה, תראה. נשחק לך שמה? כן. לי יותר, כי אפילו כוכב. טוב, זה אמור להיות ככה, את האמת. עכשיו, אם נשחק המון המון, זה יותר הגנתי. 3, 2, 1. תגלגל אותה. נתפסתי שם אצלך בזירה. תודה. אתה נמוך ממני, נכון? אתה מדבר על המציאות או בזירה? בבייבלד. ו, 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 ו. אמרתי לך לקסר. כן, אבל הצבעים מאוד יפים כשהם התערבבו, אני חייב להגיד. אז חברים, כרגע הוא ניצח, נכון, אבל אני לא יודע, מה הייתם בוחרים? סופר היפריאן או קינג הליוס? רגע, יש הבדל במשקלים, אם נגיד... ב-0.1 גם. אוקיי. ראינו, ההבדל הוא 0.2. אז ככה. אז מבחינת משקל אין הרבה הבדל. חברים, אני לא יודע, מה הייתם מעדיפים ללכת עם הקינג הליוס? או עם הסופר היפריון, ואם אתם הייתם הולכים עם הגרסה של המטל, עם הגרסה של הראבר, או הגרסה המעורבבת,
ובעצם לא להחליף את הצבעים. אז אני חושב שקודם כל הסט הזה כסט הוא סט מטורף, כי אנחנו מקבלים פה כל כך הרבה דברים מגניבים, ובעצם מגדילים את אוסף הבייבלייד שלנו בבליידים מאוד יפים וחמודים. אז תחשבו בתגובות למעלה, למטה, איזה בלייד אתם אוהבים יותר, ומה אתם חושבים למשגר הזה, אני מאוד אוהב אותו. גם קבל יותר ארוך, גם יש לו מיסד בפנים, ואני בחור חזק, אז זה מתאים לי. חברים, אם אהבת את הזכירה שלנו, שימו לנו לייק ענק, תירשמו לערוץ המדבדה לרשומים, כאן אתם מיגל סמטוי. מיגל מלך. תודה שאתם איתנו, וניפגש בסיכור הבא. ביי.